אוקיי, אז בואו נדבר על אינסוף חלקי אינסוף. האם זה קורה כשאנחנו מציבים אינסוף בפונקציה, מחפשים את הגבול ומקבלים אינסוף חלקי אינסוף, או מינוס אינסוף חלקי אינסוף, זה אותו דבר, וזה מצב בעייתי. אז בואו נראה דוגמה. אז נניח שקיבלנו את הפונקציה הזאת, f של x שווה x בריבוע ועוד 1 חלקי x ועוד 5, ואם אני בודק את הגבול של הפונקציה הזאת, מה קורה? יוצא לי אינסוף בריבוע ועוד 1 חלקי אינסוף. אינסוף בריבוע זה אינסוף, יש לנו אינסוף ועוד 1 חלקי אינסוף ועוד 5, אינסוף ועוד 1 נשאר, עדיין אינסוף מספר ממש גדול, אינסוף ועוד 5 גם כן, והנה המצב הבעייתי שלנו, אבל לא לדאוג, יש טריק נורא קל. מה עושים? אז נשום שוב את הפונקציה שלנו, ומה שאנחנו נצטרך לעשות זה לחלק את כל האיברים פה ב-x המשותף הקטן ביותר. במקרה הזה יש לי x בחזקת 1 ו-x בחזקת 2, אז אני אחלק את המונה ואת המכנה ב-x בראשונה, שזה כמו לצמצם בעצם. ככה זה נראה. אז אנחנו נעשה את זה, אופה, נעשה את זה, זה שווה ל-x בריבוע ועוד 1 חלקי x, חלקי x ועוד 5 חלקי x, שוב זה מותר כי אני רק מצמצם פה, ואם אני אשבור עוד קו השבר אני אקבל את זה, ואם אני אצמצם x'ים, אני אקבל את הביטוי הזה. x ועוד 1 חלקי x, חלקי 1 ועוד 5 חלקי x. יפה מאוד. אז בואו נעתיק את זה שוב פעם, רק פה למטה, היינו ב-x, x ועוד 1 חלקי x, חלקי 1 ועוד 5 חלקי x, ואנחנו רוצים לראות מה הגבול עכשיו כשנציב בזה אינסוף. מה הגבול? ש-x שואף לאינסוף. בוא נראה מה קורה, יש לי אינסוף ועוד 1 חלקי אינסוף, חלקי 1 ועוד 5 חלקי אינסוף. אוקיי, אינסוף נשאר אינסוף. מה זה 1 חלקי אינסוף? כמה פעמים מספר ממש ענק נכנס בתוך מספר ממש קטן? כלום, זה כמו להגיד 0, יש לי פה אינסוף ועוד 0, חלקי 1 ועוד, אותו דבר בדיוק, 0, זה כמו להגיד אינסוף חלקי 1, שזה כמו להגיד אינסוף, וזו התשובה שלי. אז כשיש לנו אינסוף חלקי אינסוף, מה שעושים, מחלקים את כל המספרים, כל מה שיש לנו, ב-x המשותף הנמוך ביותר.